כן, השבוע הזה פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם, כי באה השמש. ויקח מעבדי המקום ויעשה מרעשותיו, וישכב במקום ההוא ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וכו'. הזוהר כותב כי באה השמש, אמר הקדוש ברוך הוא, וכי צדיק זה בא אליי לאכסניה שלי ויפטר בלא לינה? מה, בא אליי כזה צדיק, כזה קדוש, אני אפטור אותו בלא לינה? אני רוצה שישן אצלי. מה, בן אדם אורח חשוב, יקר, גברה רבה, מגיע אליך לבית. אז נכנס, יצא, הבאת לו, אני יודע מה, תה עם שיבה וקצת עוגיות. אתה רוצה לעשות לו סעודה, עשית לו סעודה, קשה לך פרדתו. אתה לא רוצה להיפרד ממנו, אז אתה אומר, אולי תלין כבר מאוחר. זה בבני אדם, אבל אצל הקדוש ברוך הוא, רצה שיעקב אבינו הגיע להר הבית, הגיע למקום, אין זה כי עם שער האלוהים, אין זה כי עם בית אלוקים בזה שער השמיים. אז רצה הקדוש ברוך הוא שהצדיק ישן אצלו, באכסניה שלו, בשער אלוקים הזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קיבה השמש, אומר רבי שמעון, קיבת השמש. מה זה קיבה? כמו קיבה, כמו אדם מחבא מנורה, באותו רגע ירדה החמה ושקעה. באותו רגע. ראה יעקב אבינו שלילה, לילה מקום סכנה. לא, אדם לא יהלך בלילות, זה בפרט תלמיד חכם, דף נ"ד מסכת ברכות, תלמיד חכם אסור לו ללך בדרך שהקליפה מתגרה בו. סתרה אחר רוצה את רעתו, בפרט בימי קדם, שהיה שיירות של שודדי דרכים, שהיה חיות רעות, שהיה ליסטים, אז ממילא יעקב לא הייתה לו ברירה, אלא ישן. באותו המקום שמה שהגיע הר הבית, הלך לישון, שם את כל האבנים האלה, היה כנראה אבנים קטנות, לא מצא אבן אחת גדולה שתשמש לו קרית. אז לקח כמה אבנים קטנות, לקח, הוציא את השמיכה שהייתה לו, והתחיל להכין את עצמו לקריאת שמע על המיטה, שם את האבן הזאת על את כל האבנים, עשה מהם כמו ערימה כזאת, ושם את הראש שלו עליהם וישן. ומה הוא רואה בחלומו? ויישם, ויקח מאבני המקום, אז הנה אתם רואים כמה אבנים, ויישם מרעשותיו, וישכב במקום ההוא, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. אומר הזוהר, תראה תחילת הפרשה, הוא חלם על מלאכים. סוף הפרשה הוא רואה מלאכים בהקיץ, מה שלא היה בהתחלה. בהתחלה הוא חולם, בסוף הוא רואה מלאכים ממש. ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא השם המקום ההוא מחניים. שואל הזוהר, מה קרה? למה בתחילת הפרשה הוא רואה מלאכים בחלום רק? ולמה לא ראה מלאכים בהקיץ כבר בהתחלה כשהוא הלך לחרנה? מה יש? מה העניין? מה היה שמה שבסוף הפרשה הוא הצליח לראות מלאכים בהקיץ? בוודאי על המדרגה. אבל איזה מדרגה? למה עלה? אומר הזוהר שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, הוא היה לו יסורים. יסור היסורים שהיה לו בבית לבן, שהלך רדף אחריו רשע הזה, והוא... ומה הוא אומר לו שמה? ומה זה רדפת אחריי, מחשבך? מה זה רדפת אחריי? ויאמר לבן, מה פשעי? ומה חטאתי כי דלקת אחריי, כי מיששת את כל כלי? מה מצאת בי? מכל ביתך, שים כה נגד אחי ואחיך, ויוכיחו בין שנינו. זה 20 שנה אנוכי עמך. 20 שנה, בסך הכל באתי לקחת כלה. 20 שנה אני אצלך משועבד, רחליך ועזיך לא שיקלו, ואלה צונך לא אכלתי, טרפה לא הבאתי, אליך, אנוכי החתנה, מיידי תבקשנה, גנובתי יום, גנובתי לילה, הייתי ביום אכל אני חורב וקרח בלילה ותדעת שנתי מעיניי זה ל20 שנה בביתך, עבדתיך 14 שנה בשתי בנותיך. למה מה, איפה כתוב שאם אני רוצה להתחתן עם איזה מישהי אני צריך לעבוד אצל אבא שלה? אתה אולי צריך לעבוד אצלי, אני תלמיד חכם, היום תלמיד חכם זה סידור מלא. בית 4 חדרים מינימום וסידור כמו שצריך. ממילה. מה? בממילה. לא, בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך ותחליף מזכורתי 10 מונים, אמר רבי שמעון, 10 מינים כתיב, 10 מינים בסעבותה. היה לבן מחשף גדול, והוא היה רשע עם כל 10 קליפות, יש 10 ספירות דקדושה, כנגדם 10 ספירות בסיטרה אחרא. עם כל 10 ספירות של הסיטרה אחרא היה מנסה לקלל, להזיק, להשמיד, להרוג, ולבן ביקש לאבד את הכל. הכל רצה ולא הצליח, כי יעקב היה תמים. מישהו תמים עם השם,
הקליפה מחפשת, מסתובבת, מסתובבת, מחפשת, איפה יגיד לשון הרע, אני נדבקת בו. איפה יסתכל על איזה בחורה, נדבקת בו. איפה הוא יעשה איזה עבור, נדבקת. אבל הוא היה תמים. כיוון שהוא היה שלם, קליפה לא נכנסה ביעקב אבינו. עם כל העשרה קליפות של הקציטרא אחרא. החלפת מזכורתי עשרת מונים לאלוהי אבי אברהם ופחד יצחקה ילי כי אתה שלך נריקה. הגיע הרב וכו'. צועק. אז יעקב אבינו התייסר מאוד בבית של לבן, היה לו חיים מאוד מאוד קשים, לא נתן שינה לעיניו ותנופה לעפפיו, כשהוא היה שם בתוך ה-20 שנה האלה, היה גונבים מהצון, הרי תמיד היה גנבים, זה רק מעכשיו אלה נמצאים פה? אלה נמצאים פה כבר מקדם קדמתה, מי גנב? אלה, יודעים, מי שלא יכולים ללכת 400 בלי נטילת ידיים. אז הם חייבים לטול את הידיים שלהם. היה נגנב מהצון של לבן כבשים, יעקב מהפרנסה שלו היה צריך לקבל 10 כבשים לחודש, לוקח מהכבשים, שם את זה בצון של לבן. גנובתי יום וגנובתי לילה. אם נגנב ביום או נגנב בלילה, גם שזה לא אשמתי אני הייתי מביא לך כדי שיהיה לך מלא. אתה לא מתבייש, הייתי העובד נאמבר 1 שלך. לא היית רואה, לא לקחתי חופשות, לא לקחתי דמי הבראה. לא לקחתי שום דבר, הייתי עובד אותך בכל כוחי. ולכן הוא התייסר, זה הטעם למה סוף הפרשה הוא רואה מלאכים, תחילת הפרשה הוא רואה אותם רק בחלום. סוף הפרשה בהקיץ, אדם שיש לו יסורים הוא מתקדש, הוא מזדקח גם אם הוא לא יודע. לכן צריך אדם לקבל את היסורים בסבר פנים יפות. כי היסורים האלה מחפרים לו על אבונותיו ומקדשים ומזכחים אותו גם אם הוא לא יודע. ואומר המדרש, אמר רבי עקיבא, מי שלא מקבל את היסורים באהבה, לא רק שלא מחפרים לו, גם כופלים אותם עליו. אז ממילא כל דבר תגיד כפרת אבונות, כפרת אבונות, מספיק. איזה אבונות אלה שצריכות כפרה, שיסורים ממרקים? קריטות ומיטות בדין וחילול השם, כמו שמוכח מהגמרא בדף פי וב במסכת יומה. אדם עבר על קריטות ומיטות בדין. בר מינן, אכל חמץ בפסח, או שחלילה אכל ביום הכיפורים, או שחילל את השבת, או שאני יודע מה, נכשל באישה נידה, או שנכשל בהוצאה, וכל מה שכתוב שמה במשנה בקריטות בית עמוד א', נכשל, זה קריטות ומיטות בדין, ויש חילול השם, זה הכי גרוע, זה הכי גרוע, רואים אותו עם הזקן שלו שהוא מקלל, רואים אותו החילונים שהוא נוסע באור אדום, אומרים תראה תראה כל הדתיים ככה, זה חילול השם, זה הכי חמור מהכל. אז זה לא יחופר לו האבון הזה עד שימות, שנאמר אם לא יחופר לכם האבון הזה אתם מותון. חוץ מהתשובה, חוץ מיום הכיפורים שיחפר, חוץ מהיסורים שיקבל, גם המיטה רק תחפר לו. אז אתה מקבל יסורים, תגיד כפרת אבונות. איזה אבונות אלה? שתי אבונות, אחד חילול השם ואחד זה קריטות ומיטות בדין. אז הוא צריך לקבל יסורים, תגיד מעליש. נתן, נתן, מה נעשה? תקבל את זה יפה, יתחפר, תבעת, אבל מה אני עשיתי? למה מגיע לי? בשביל מה הבאת אותו עליי? תנסה לבעות, תראה שזה לא מחפר, עד רבה כופלים אותם עליו. אז זה, תראה יעקב אבינו קיבל את הכל בהכנעה, יעקב אבינו שתק, לא פתח את הפה, ריבון העולמים, איפה אתה? תראה את הנחש הזה, 10 פעמים נעשה לקשף אותי, הביא לי עין של סלמנדרה ושרט של שואל. תראה מה הוא עושה, מקשף אותי, מחליף לי את הזה. איפה אני, מה? אני כל היום לומד, 14 שנה הייתי בשם בית ועבר לפני שהגעתי לכאן. זה גם שאלה, איך הוא הגיע לכאן? הרי כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרן. אז הנה, הלך לחרן. אז מה אתה אומר בדרך עצר 14 שנה? אותו יום שהגיע, אותו יום יצא, אותו יום הגיע. אז מה אתה אומר שהלך 14 שנה? אלא מאי, באמת הוא הגיע לחרן באותו היום. ראה שהוא לא מוצא, הוא לא מוצא באר. כיוון שלא מצא באר, אמר מה שמע, עוד לא הזמן שלי להתחתן, אני עוד צעיר. היה זקן כבר. אמר אני עוד צעיר. והלך, חזר בחזרה לכנען, הלך לשם ועבר, ישב אצלם 14 שנה למד, ולא ישן על המיטה. היה שם את הראש שלו על הסטנדר וישן ככה. ואצלנו בפרשה זה פעם ראשונה שהוא ישן. וידר יעקב לנוח, לפני זה, כתוב שמה, ויצא יעקב ויפגע, וישם הרשותיו וישכב במקום ההוא ויחלום. פעם ראשונה שהוא שכב, לפני זה לא שכב. ככה אומרים חז"ל. אז מה הוא עשה לפני זה? שם את הראש שלו על הסטנדר. 14 שנה. היה עליו השלום רבי, הרב טייצק.
רב טייצק, רבי יוסף טייצק. רבי יוסף טייצק כותב עליו מרן אחידה בשם הגדולים, 40 שנה לא טעם טעם מיטה, מיטה בתת. 40 שנה. היה יושב ולומד תורה, היה עייף, שם את הראש שלו. ככה גודלים, ככה צומחים לתורה. היה יושב, אומר הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה בפרק ג', אם רוצה האדם לזכות לכתרה של תורה, לא יאבד לילה אחד בשינה, אכילה או שתייה, אלא כל ימיו, כל לילותיו בתלמוד תורה, שנאמר למד בית בית בתמיד, קום ירום נעלילה לראש השמורות. אמר רבי אלעזר, מלמד שכל מי שלומד תורה בלילה שכינה כנגדו, ומי שלומד תורה בלילה, חוט של חסד מתוח עליו ביום, דף ג' מסכת עבודה זרה, דף י' ב' עמוד ב' מסכת חגיגה, שנאמר יומה מצווה אדוני חסדו, ובלילה שירות תפילה מי לאל חיי. מלמד שאין לך מעלה גדולה כמו בלילה. דף חף א' במסכת מועד קטן, כי נח נפש דרבינה, פתח הוא סבדנה ואמר, נשים לילות כימים על מי ששם לילות כימים, נשים לילות כימים בהספד על מי ששם לילות כימים בתורה. היו עמלים על התורה בכל הכוח, לא ככה מלמעלה, נבוא נגיד איזה דרשה במוסיוף. היו יושבים ומקיעים דם על התורה, בשביל זה הראשונים היה נעשה להם ניסים, דף י' בבא בתרא. הגמרא אומרת שמה, מה ידכתיב ואני בעקיץ, אסבע בעקיץ את אמונתך, מכאן לתלמידי חכמים שמקיצים שינה מעיניהם בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מסביר אותיו מזיו השכינה לחיי עולם הבא. מנחות דף ק' י', הגמרא אומרת שמה, אמר רבי יוחנן, מה ידכתיב שיר המעלות הנה ברוך השם, כל עבדי השם עומדים בבית השם בלילות, וכי יש עבודה בלילות? עבודה זה או כבש אחד תעשה בבוקר, כבש שני תעשה בנהר גמביים. ברכות בבלי דף כבב עמוד ב' בירושלמי דף מ"ג, גם מסכת ברכות. שתי כבשים יש. מה זה עומדים בבית השם בלילות? כאילו בלילות יש איזו עבודה בבית המקדש? אמר רבי יוחנן, מכאן לתלמידי חכמים שעוסקים בתורה בלילה, מעלה עליהם הכתוב כאילו עסקו בעבודת הקורבנות. ומי שיש לו דינים, או יש לו איזה משפט לא עלינו, או צריך סייעתא דשמיא מיוחדת באותו היום, יקוון את השעון שלו לשלוש בלילה. יקום, יעשה נטילת ידיים, ויברך כל ברכות השחר, כל ברכות התורה, יעשה תיקון חצות עם דמעות, יקרא איזה שתיים, שלוש פיוטים של סליחות. אני יודע מה... זה על זה צריך סליחות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני יודע מה, משהו כמו שואף כמו עבד ישאף ליד רבו, ככה בנגינים ביד, יעשה מקם ביד, יבכה, וגם חג'אז, וגם עוד מה טוב יעשה, יקרא שיר השירים, פתח אליהו, ישים צדקה, יקבל על עצמו איזה מצווה, ויגיד ריבון עלמא תעזור לי עכשיו במשפט שיש לי היום. תעזור לי היום שאני אמצא חן בעיני, תן אותי לחן ולחסד ולרחמים, בעיניך מלכי ובעיני כל רואי. תבקש, אז השכינה הולכת איתך יחד. אתה קמת לכבודה, בכית על הבית שלה, התפללת, עשית איזה תשובה, ואז היא הולכת ביחד איתך, חוט של חסד מסובב אותך ביום, ומסייע אותך באותו עניין. כמה זה חשוב שאדם יעשה את זה כל יום, לא רק שהוא צריך את הקדוש ברוך הוא, גם כשהוא לא צריך לכאורה, אנחנו תמיד צריכים את הקדוש ברוך הוא, אבל גם שאין משפט, צריך תמיד להיות דבוק בבורא הקדוש. למה השכינה נקראת חברון? מתחברת למי שמתחבר אליה. אז זה צריך הרבה סייעתא דשמיא לעשות ככה. יעקב אבינו לא ישן 14 שנה! כמו שהיה עם השחל התורה, סיפרתי לכם את זה כמה פעמים, את הסיפור הזה פה, שהוא ואח שלו היו לומדים רצוף בלי לישון. רק ההוא היה מתחיל לנקר, היה אומר תעמוד, היה עומד, היו לומדים. ככה, עם נעליים, עם המגפיים, עם הכל היו לומדים. ואז תוצפות מקשים מבבא קמא לבבא בתרא. הוא אומר לו, יאללה, אני לא זוכר את הגמרא הזאת בעל פה, לך תביא. הלך אח שלו לגמרא ללכת להביא בבא בתרא, איך שהוא הולך להביא בבא בתרא, בדרך המוח שלו נכבה, פאק, נפל. אז השח, ספתי כהן קם, אמר, עכשיו הוא נזכר ליפול שאני צריך את בבא בתרא, אפילו לא חשב על אח שלו. למה הם כל כך רגילים בדבר הזה שמתחבא להם המוח? זה זיכוך, אתה לא יכול להבין מה זה, מזכך אותך יותר מתעניות, מזכך אותך יותר מיסורים, שאתה עמל על התורה. הלך לקחת את הבבא בתרא ממנו, לא הלך אפילו להרים אותו, ראה אותו שהוא נפל עם היד על הראש, נפל ככה. אז הוא צעק לו,
היה לך זמן להוריד את היד על הראש ואתה קורא לעצמך מתמיד? איזה מתמיד אתה? אתה רואה, איפה היום תביא להם אבטיח לשיעור שאוכלו וישתו? משה, קורסון עם שוקולד. איפה? זה היה הראשונים. לכן אתה רואה שזה הטעם למה יעקב אבינו בתחילת הפרשה הוא רואה רק בחלום מלאכים ובסוף הפרשה רואה מלאכים ממש. הטעם הראשון בגלל שזה היה יסורים. היה לו יסורים אז הוא הזדקך. כיוון שהוא הזדקך הצליח לראות מלאכים ממש. מה שלא היה בתחילת הפרשה שהוא עדיין לא סבל יסורים. עוד טעם אחר כותב הזוהר ויצא קוף ממחת עמוד א', שאדם כדי להיקרא שלם הוא חייב לדעת גם את הסתרה אחרה. ואז הוא נקרא חכם שלם, כי הוא יודע את הקליפה והוא יודע את הקדושה, והאור ניכר מהחושך, רואה איזה אבל ושטות, ורואה איזה אמת זאתי, ואז הוא משתלם. אבל אם הוא יודע רק את האור, אז הוא עדיין לא נקרא חכם שלם. אברהם אבינו חקר גם על הקליפה, שנאמר וירד אברהם מצרימה, ירד לשמה, ויעל אברהם ממצרים. אברהם ירד, אברהם עלה, נכנס להיכלות הסתרא אחרא, יצא אותו דבר, רק יותר חזק. אברהם, אברהם, אברהם הראשון לשלים, אברהם השני שלים. אחרי שהוא למד את הקליפה ואת הסתרא אחרא ואת הכוחות שלה, הוא יצא שלם. יצחק אותו דבר, וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים, נכנס להיכלות הקליפה, לא הייתה כאן רק הליכה גשמית, הוא גם נכנס, הפשיט את עצמו ונכנס להיכלות הסתרא אחרא ללמוד עליהם, ואחר כך כתוב ויעל משם באר שבע, מלמד שיחד עם השכינה שיש לה שבע ספירות הוא עלה, יצא יותר חזק, ועכשיו בפרשה שלנו הגיע תורו של יעקב, כתוב ויצא יעקב מבאר שבע, יצא מהיכלות הקדושה של השכינה יש שבע ספירות, וילך חרן, איפה שיש חרון אף, איפה שיש שם קליפה, כיוון שהוא יצא שלם ויותר מזה התעלה ונקרא ישראל. בהתחלה קראו אותו רק יעקב, שזה לשון עקב, אחר כך ישראל אותיות יש ראש, לי ראש, ואז הוא יצא יותר חזק, כיוון שהוא יצא הצליח לראות מלאכים ממש. אז הוא היה עדיין קטן, עכשיו הוא גם השתלם בקליפה, הצליח לראות מלאכים בהקיץ ולא רק בחלום. והתירוץ השלישי שמביא הזוהר היה רווק. היה רווק, רגע, בתחילת הפרשה הוא רווק, אז עדיין רווק זה פלגה גופה, סמך ג' עמוד ב' מסכת יממות, אני נראה לי נשוי זה פלגה גופה, אבל נגיד, רווק זה פלגה גופה, אז כיוון שרווק זה פלגה גופה, הוא עדיין לא היה שלם, אחרי שהוא התחתן, השתלם, שלימה אותו, התחבר עם השכינה, ואז ראה מלאכים ממש. כן, מה התירוץ שלך, דון סלבדור? מה? כיוונתי לדעתך. שקרים חוגגים. בסדר. טוב רבותיי. אז עכשיו רבותיי, זה באמת שאלה מה שאומר הזוהר. כתוב שמה ויצא יעקב מבאר שבע ואלי חרנה. אמר רבי שמעון, אותו יום יצא, אותו יום הגיע. איך? אדם היום יוצא מכאן. מה, אתה תגיע באותו יום לעיראק? איפה הוא הלך? חרנה, איפה זה חרנה? ארם נהריים, נגיד העיראק. באותו יום הלך? איך עשה את זה? אלא מה קרה? קפצה הדרך. אז אמר הוא מבאר איך עושים את זה. אתם רוצים לשמוע איך עושים את זה? משה, אולי תעשה את זה, נראה. תקפוץ, נקפיץ אותך לאמריקה לכיוון אחד. אז הנה, קפיצת הדרך. כותב אמר הוא, במקום ללכת שנה, הולך על ידי מה שהוא אומר עכשיו, כן? הוא רק כותב איך זה עובד. במקום שנה הליכה, יעשה את זה ביום אחד, או במקום חודש הליכה, יעשה את זה בשעה אחת. איך עושים את זה? להחליף שנה הליכה ביום אחד. אתה ביום אחד מגיע לאיפה שהיית צריך ללכת שנה, או חודש בשעה אחת. איך עושים את זה? הוא כותב שמה צריך לקחת קלף של צבי. איפה תמצא היום קלף של צבי? יש את הכיסא של ראש הממשלה, לא? זה כיסאות של צבי הביאו להם, למה זה לא מזיע, הם מתמידים גדולים, אז הם צריכים כיסא שלא מזיע. אז זה, לכו תיקחו שם את הכיסאות, אז יש שם כיסא אור של צבי, אתה צריך אור של צבי, הוא מביא שם 10 שמות הקודש. לקחת אותם, לכתוב אותם בסדר, בטור, אחד מתחת השני, ואז למטה לכתוב את הפסוק, ויפגע במקום וילן שם קיבה השמש, ויקח מעבדי המקום וילסה מרשותה, וישכב במקום ההוא. אומר המרחו שבפסוק הזה יש את כל הסוד של קפיצת הדרך. אנחנו לא יודעים אפילו מאיזה ראשי תיבות, מאיזה סופי תיבות, אבל ככה כותב המרחו, יקנה קנה באורך גובה אדם, 400.
400, ויכניס את השמות קודש האל המגולגל בתוך הקנה, ירכב על הקנה הזה, ויגיד את הפסוק הזה, משה, ישר למיאמי. הוא אומר, זה כמובן צריך אחרי שלושה ימים תענית, אז בבקשה, זה שלושה ימים תענית, והשבעת השמות האלה. והוא אומר, זה בדוק, מנוסה, וזה עובד, הוא בעצמו עשה את זה, אמר חו, שהרי ראינו שבא אליו אבו סיפן, מה שכותב הרב חידה בשם הגדולים, אמר לו, או אתה פותח את המים שיש בירושלים, או אני הורג אותך. הוא עשה בשמות הקודש, והלך לדמשק, באותו היום הוא הגיע. לדמשק, על ידי הטריק הזה, על ידי הקבלה הזאת, זה קבלה מעשית. ובא אליו רבנו ארי בחלום ואמר לו, רבי חיים, מה אתה עושה כאן בדמשק? למה אתה לא בירושלים? אמר לו, זה רשע, מח שמו שייח סעודי. רוצה שאני אפתח לו את המעיין גיחון? אמר לו, למה לא פתחת? אם היית פותח, הוא היה גוג ומגוג, ואתה היית משיח בן יוסף, והיה בה הגאולה, וכתיב ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים. אם היית פותח, אמר לו, אני אזכיר שמות הקודש לפתוח לו את מעיין גיחון. אמר לו, אם היית מגיע לדמשק ברגל, הייתי מחריש, אבל השתמשת בשמות הקודש כדי להגיע לדמשק. אז עד שהיית משתמש בזה כדי להגיע לדמשק, היית משתמש בזה לפתוח את המעיין, והיית משיח, והיה בגאולה. אמר לו, אז אלך? אמר לו, חלפה שעתה, זהו, נגמר. הפסדנו את זה. אז זה תירוץ אחד. יש עוד משהו יותר עוצמתי שמביא הזוהר פרשת פנחס, שאם הוא אדם קדוש וטהור ואין בסתרא אחרא שום מגע בו, הוא כולו קדוש. לסתרא אחרא אין לו שום עבירה שיכולה לקטרג עליו. תבוא לילי, למד יוד למד יוד תף, שהיא בסוד ענן, והיא באה לשלמה המלך בסוד נשר, וירכב עליה, והיא תיקח אותו להרי החושך. ואז הוא ייכנס למקום שנמצאים שם עז ועז, שתי המלאכים האלה, וייכנס לתוך היכלות הקליפה וילמדו אותו כל מה שהוא רוצה. וככה היה עם שלמה המלך, שמשם שלמה המלך עליו השלום זכה, שכל חוכמת הקליפה הוא השתלם בה, על ידי זה שלקחו אותו לשם הנשר הזה. אז או קנה, השבעת המשמות, או נוקבה דקליפה, תחליט, משה, מה שאתה רוצה, יש לך את שתי האופציות. בלי לצום שלוש ימים, לא, זה צריך עם טענית. אבל לרחוב עלינו קבעת קליפה, לא כתב שם הזוהר צריך שלוש ימים. צריך להיות אדם שלם, אבל מי אדם שלם? היום אנחנו אנשים שלמים. הרמת את העיניים ברחוב בגאולה, ראית איזה אישה אחת עם בעה גולשת, כבר פגמת את העיניים שלך. עם הפאות, הנה, הנושא שאתה אוהב. עם הפאות, בעה גולשת. אתה רואה פאות מסולסלות, ארוכות, יפות, מה זה? כולם אותה פאה, כל אנשים קרה, טוטו קרה, כל אנשים אותו דבר. היום אתה רואה עם סלסולים, עם רולים, עם מה שלא יהיה. זה חמור מאוד, זה חמור מאוד. זה, נעשה על זה שיעור, אל תדאגו, זה מתבשל, מתבשל. אה? לא, איפה? זה לוקח הרבה זמן לכתוב את זה. צריך חקירה גדולה, צריך חקירה. אבל יש בזה הרבה דיבורים. ויקץ יעקב בשנתו ויאמר, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. יעקב אבינו, עליו השלום, רואה את המרכבה של קודש הבריך הוא בחלום שלו. והוא רואה כמה מחיות יש במרכבה? 4. רכב אלוהים, ריבותיים, אלפי שנען. שנען ראשי תיבות, שור, נשר, אריה, נון סופית רמז לאדם. למה האדם הוא היחיד הזקוף? כמו שאומרת הגמרא, חגיגת תת זין עמוד א', היחיד שזקוף. ואת זה, את מי שהביא את הרמז הזה, זה זוהר בראשית דף י' ת'. ותפתחו גם את הגמרא בג' במסכת עבודה זרה. אז עכשיו הוא רואה שם שור, נשר, אריה, אדם. בהתחלה השור הזה היה כרוב, ביקש רחמים יחזקאל להפוך אותו לכרוב, שלא יהיה כתרוג. אז בוא נגיד שהוא רואה כרוב, נשר, אריה, אדם. בבא מציע, הגמרא אומרת שמה, אני חושב דף פי ד', ששופרה דה יעקב אבינו מעין שופרה דה אדם הראשון. יעקב אבינו היה כל כך יפה כמו אדם הראשון. אדם הראשון היה יפה, בבא בתרא דף נון ח' אומרת שהוא היה יפה שראה אותו רבי בן אבא במערה, עקבו היה מקהה גלגל חמה.
היית מסתכל על החמה, החמה הייתה מסתנברת מהעקב של אדם הראשון, עם העקב ככה, מהפנים כל שכן. אדם הראשון היה יפה. רבי אבאו רוצה לראות את הפנים שלו, רבי אבאו, רבי יוחנן, הגמרא מביאה שמה, ייקח כוס מכסף טהור, ישים בה רימון, ייקח עלי כותרת של שושנה, ישים אותם ככה מסביב לרימון. ייקח את כל הכוס הזאת, ישים אותה מול השמש, הזיו שיקרים זה מעין היופי של רבי יוחנן. איזה, איזה יפה היה. ורבי יוחנן מעין, מעין יעקב אבינו. יעקב אבינו כמו אדם הראשון. אז אם אדם הראשון הקלסטר פנים שלו היה כמו קלסטר פנים של יעקב, אז כשיעקב רואה במרכבה למעלה שור, נשר, אריה, אדם, סתם אדם זה אדם הראשון, אז את מי הוא רואה? את הפרצוף של עצמו! כי הפרצוף של המרכבה של אדם זה אדם הראשון, ואדם הראשון יש לו פרצוף כמו יעקב אבינו. לכן יעקב אבינו אומר, אכן, אכן ראשי תיבות אריה כרוב נשר יש במקום הזה, ואנוכי? שאני נמצא שמה, לא ידעתי. לא ידעתי שאני נמצא, לכן אנוכי, ראשי תיבות, אריה, נשר, כרוב, יהוד יעקב. כך כותב הקדוש רבי שמשון מאוסטרופולי. מדהים, מדהים. עם הארץ אחד שאל את הרב, אמר לו, תגיד רבנו, איך יעקב אבינו וייקץ ויאמר, אכן יש שירת, שירת השם במקום הזה, ואנכי לא ידעתי. הרי זה פסוק מהתורה. אז איך יעקב אבינו אומר את זה בלי לברך ברכות התורה? היה צריך לברך קודם ברכות התורה. מה אומר פסוקים מהתורה בלי לברך ברכות התורה? זה על מה עבדה הארץ על עוזבה מתורתי שלא ברכו בתורה תחילה. אמר לו הרב, זה שאלה יפה מאוד. מה אני אגיד לך? כל כך יפה לא כתובה בשום ספר. אתה כזה חכם. אמר לנו, אז מה אתה מתרץ? אומר, כבר שאלו את זה לפניך. אמר, מי שאל? אמר לו, זה כתוב בספר חיי אברהם. אמר לו, חיי אברהם? לא מכיר את הספר הזה חיי אברהם. הלך לרב, חיפש בישיבה ספר חיי אברהם, אומר לו, אין ספר חיי אברהם. אומר לו, מה שאלת את הרב? עד שאני מחפש לך את הספר הזה, מה שאלת אותו? אומר לו, שאלתי אותו את השאלה כך וכך. הוא צחק, אמר, עכשיו הבנתי, כמה זמן חיי אברהם אבינו? קוף עיני שנים, קוף עיני ראשי תיבות קושיית עם הארץ. איזה קושיות יש לך אתה? מה זה כתוב בתורה? זה עוד לא נכתב בתורה. מה, כל מה שאמרו האבות הקדושים. לכן זה קוף עיני, זה קושיית עם הארץ. למה זה לא קשה באמת? כי יעקב אבינו לא הפסיק עם השינה. ויקץ יעקב משנתו, ממשנתו. מלמד שגם כשהוא היה ישן הוא היה לומד תורה. אז לא היה הפסק, הוא לא היה צריך ברכת התורה. כי לא היה הפסק. יש בכלל מחלוקת אם שינה בצהריים זה מפסיק או לא. תפתחו שולחן ערוך בית יוסף בסימן ממבב באור החיים. מדבר על זה. רבנו הארי גם הוא בעת השינה היה יושן יום אחד בפרשת בלק. מביא את זה רבנו הארי, כולכם מכירים. אמר חו מביא את זה. שראיתי את הרב של ישן וממלמל משהו. ושמתי את האוזן שלי על הפה של הרב, פתאום פתח הרב את העיניים ושאל אותי, חיים, מה האוזן שלך עושה תוך הפה שלי? אמר לו, הרב, רציתי לשמוע מה אתה ממלמל. אמר לו, תאמין לי, גם 80 שנה תלמיד ותיק, תלמיד ותיק זה מישהו שלא צריך להתחיל להסביר לו מה זה זעיר, מה זה עתיק, מה זה עריך, יודע הכל. ישר מדברים ומבין. 80 שנה תלמיד ותיק אני אשב, אני לא אספיק במשך 80 שנה להגיד לו מה גילו לי עכשיו למעלה בשמיים בסוד האתון של בלעם. ותבין איזה גדולה היה להם שכשהם היו ישנים. רבנו הרמק כותב, אדם רוצה להכיר מה המדרגה שלו. אני רוצה לדעת, אני מתוקן או מקולקל? כל אחד רוצה לדעת. עשיתי על זה שתי שיעורים ארוכים, מסועפים ויסודיים, ביזדים לפני שבוע ושבועיים, לפני שבועיים ושלוש, איך אדם ידע מה התיקון שלו, בשביל מה הוא בא לעולם. ושם לא הזכרתי, אבל אם כבר נגענו בחלומות, אז אני אזכיר את זה עכשיו, שהרמק כותב, אם אתה רוצה לדעת אם אתה מתוקן או מקולקל, תראה מה אתה חולם. אם אתה חולם על בתי כנסת, חולם על רבנים, חולם על חכמים, חולם שאתה אומר קדיש, מתעורר ואומר איזה פסוק, זה כבר נבואה קטנה, חולם שאתה באמצע תפילת העמידה, אז תדע לך שמצבך טוב, הנשמה שלך עברה את הקליפות והגיעה לחלות הקדושה. אבל אם אתה חולם על הליכוד, רק הליכוד יכול, או על הזה, אז תדע לך שאתה בסיטרה של התור. לא, שמה. משה, מה אתה חולם? בוא תשתף אותנו, על מה אתה חולם? מה? הנכד של הרב קניבסקי, כן. הרב קניבסקי שהלך לישון בלילה, כן. בבוקר הוא קם, הוא אמר לו תמי יאיר, אמר לו מה זה? הוא אומר עכשיו עשיתי בלילה סיום הספר.
עשה בלילה סיום מסכת? תוך כדי השינה? מה אתה אומר? איזה יופי. ומה אתה עשית בהקיץ, אבל מה עשית? הבנתי. טוב, בסדר. העיקר תפילה מוקדם, אה? העיקר תפילה בנץ. כן, פשיטה. נכון, תדע לך שהאדמור מקלוזנבורג ראה בעיניו המעשה, הרב חידה כותב בשם, במדבר קדמות מערכה א', שאברהם יצחק ויעקב למדו כל יום 15 שעות, 15 שנה כל יום. כל יום במשך 15 שנה, שלושתם למדו 15 שעות. והאדמור מקלוזנבורג כעס על זה, חרא פה. אמר, 24 פחות 15, כמה זה? 9. מה הם עשו 9 שעות? מה הם עשו? הלכו לטדי? מה הם עשו? מה? איזה? מה אתם קשקש? מה עשו? מה עשו 9 שעות האבות הקדושים? אז הוא אומר שכיוון שחזל אמרו שצריך להתפלל 3 תפילות, ושעה לפני תפילה, ושעה אחרי תפילה, הרי 9 שעות, אז 9 שעות התפללו והזדקחו ועשו ייחודים והתקדשות, ו-15 שעות תלמוד תורה. עכשיו אני שואל אותך, ומתי ישנו? איך ישנו? ומתי אכלו? נרדמו ככה, חפיף, כן, כמו הגאון מבילנה. אומרים עליו שהוא ישן רק שעתיים ביממה. חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה. היה מחלק את זה, וככה הספיק לגמור את כל התורה. בגלל שישנים מעט, אבל גם לא יעזור אדם, ישן מעט, ואחרי זה הוא כל פעם ככה על הספר. העיקר אני לא ישן. אז עדיף לפעמים, ביטולה זה קיומה. דף צדיק ט', מסכת מנחות. אבל לא להרבות בזה, כי אם בן אדם מבזבז את הזמן שלו לגמרי. אחר כך מה כתוב שמה, אצלנו בפרשה? ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. ויאהב יעקב את רחל. וואי, מה אתה מסתכל על חיצוניות? מה זה? בגלל שהיא יפת תואר ויפת מראה? אנחנו יהודים מסתכלים על הפנימיות. טוב, זה לא אומר שאדם צריך לקחת איזה משהו שאין לה לא גוף ולא דמות הגוף, כן? גם זה רחמיו על כל מעשיו. דף מ"א מסכת קידושין, אסור לו לאדם שיישא אישה שלא יראה אותה, שנאמר לו תשנא את אחיך, שלא יעבור לא תשנא את אחיך בלבבך. צריך מישהי שיש לה קצת שקר אכן. צריך, ואהבת לרעך כמוך, שלא ישנא אותה. נו מה? אז יעקב אבינו ראה אותה שהייתה יפה. יפת תואר, יפת מראה. רש"י כותב, יפת תואר, חיתוך איברים. הכל יש לה גבות סימטריות, יש לה אף סימטרי, יש לה... היום גם אפשר לעשות את זה, ניתוחים קשקושים, צבע, פדיקור, אבל אני מדבר על טבעי, טבעי. אצלה הכל טבעי, הכל סימטרי, זה יפה תואר. יפת מראה, זביב, בוהק, אור שעולה, מתיקות שעולה מהפנים שלה. זה יפת תואר, יפת מראה, ככה ראינו על יוסף הצדיק, אותו לשון. זיו, חיתוך האיברים, וזיו. יפה הייתה רחל. אז למה כתוב עליה רק בגלל שהיא יפה ויאהב יעקב את רחל? מה, לא אהב אותה אם היא לא הייתה נראית כזאת יפה? ודאי היה אוהב אותה. אז למה הפסוק מזכיר שאהב אותה בגלל היופי שלה לכאורה? אחד התירוצים, יעקב אבינו אהב לעדר מצוות. וזה עוד אחד מהסימנים, אם אדם רוצה לראות אם הנפש שלו מתוקנת, אם הוא מעדר, כמו שכותב הרב כף החיים, הבאתי את זה פה לא מזמן, סימן קוף נון ח' סעיף קטן חף א', שכותב כף החיים, אם אתה רואה את עצמך שאתה רוצה לעדר במצוות, ולעשות מצוות יותר יפות, ולהחמיר על עצמך, סימן שאתה מתוקן. ואם אתה רק בדיעבד יצא, עד סוף כסף, מתי סוף כמה זמן קריאת שמה, האם את זה, כל הכביש עוקף יריחו, מקולקל. אבל מישהו תוקן, זה מי שרוצה להדר. יעקב אבינו הידר. הידר לקח לולב נאה, קוף למד ג' עמוד ב' מסכת שבת. זה אלי וענווהו. אומרת הגמרא, אהיה לפניו יפה. אתה דקדקתי מרשי. דף עין עמוד ב' במסכת יומה. הנה, אתה רואה? לא הצלחת. אז בדף עין עמוד ב' אומרת הגמרא, תשומע, כל אחד ואחד ביום הכיפורים היה הולך לבית שלו להביא ספר תורה מהבית שלו להיכל לקרוא בחומש הפיקודים. רש"י כותב למה? להראות נויו של ספר תורה ותפארת בעליה שטרח להתנאות במצוות שנאמר זה אלי וענווהו. מה הספוטלייט? מה העיקר? מה התמצית? מה האסנס של הידור מצווה? להראות נויו של ספר תורה ותפארת בעליה. איך אתה נראה עם תפילין בדיעבד מהבר מצווה? איך אתה נראה עם לולב שקנית אותו בסט ב-30 שקל? איך אתה נראה עם הטלית הזאת שכבר עלה עליה עובש
שאפילו בגניזה לא רוצים אותה. איפה, איך אתה נראה, איך אתה נראה להראות נויו של ספר תורה ותפארת בעליה? אתה מפואר או אתה לא מפואר? זה אלי ואנווהו. הוא לא צריך את זה, אתה צריך את זה. הגויים מתקשטים בתכשיטים, באיפור, בחיצוניות, אנחנו מתקשטים בתורה, במצוות. ולכן יעקב אבינו היה אוהב לעשות מצוות הכי יפות, הכי לכתחילה. ולכן כשהוא ראה את רחל, אמר, זה אלי ואנווהו, אשת חבר, הרי כחבר, יעקב אשתם יושב אוהלים, היה יפה תואר יעקב אבינו, אמר זאת היא מתאימה לי. אמר לי איזה אחד, גם אני רציתי איזה אחת יפה בשביל זה אלי ואנווהו, גם כן. והתפילין שלך ממתי בדקת אותם, ואיזה עידורים זה? אז זה אלי ואנווהו, לכן יעקב רצה אותה. או תירוץ אחר, הגמרא אומרת ברכות נ"ז עמוד ב', שלושה דברים מרחיבים דעתו של אדם. הופך את הבן אדם שיהיה לו דעה ארוכה, דעה טובה, דעה רחבה. אישה יפה, כלים נעים ובית נאה. אדם יש לו בית, שתי חדרים, 20 ילדים. מה הוא משתגע, הוא מתפוצץ, הוא לא יכול. אבל יש לו בית, 20 חדרים, שתי ילדים. ופרצת ים מבקד מצפון אבנגבה. בית ענק, ויש לו בית יפה, מתוקן. ויש לו אישה יפה, ויש לו כלים יפים, זה לא כלים שבורים. אז זה אומר את הגמרא, מרחיב תעתו של אדם, נותן לו יישוב הדעת. לכן יעקב אבינו אמר, בשביל מה אני צריך אישה יפה? הראש הישיבה שלי תמיד היה אומר, אישה יפה זה כאב ראש. למה? היא יודעת שהיא יפה, היא כל פעם רוצה לצאת. היא רוצה לצאת, לקחת אותו לפה, לקחת אותו לסנטר בלוף, ללכת לשם, ללכת לגאולה, לקנות תכשיטים, ללכת למסיבות. אנחנו רוצים, היי שרה אשתך, הנה באוהל. זה מה שאנחנו רוצים. לך תמצא, אז אתה צריך להיות אברהם אבינו כדי לקבל את שרה ממנו. אז זה לא כל כך בנמצא. אז ממילא זה הטעם, למה יעקב רצה את רחל שהייתה יפה, כדי להרחיב דעתו, אשת חבר. אה? אישה יפה מרחיב כן, זה מה שהגמרא אומרת. מה אומר מערכי אמר של אדם? מערכי אולי אמר. אז זה נכון, אז זה חוק לישראל היום, סמך ג' עמוד ב' מסכת יבמות, שהגמרא אומרת אישה יפה אשרי בעלה מספר ימיו כפולים. אדם שיש לו אישה יפה כאילו חי פעמיים, נותנת לו כזאת נחת כאילו חי פעמיים. היה אבץ שם על הגמרא שואל למה מספר ימיו כפולים, למה? כותב היה אבץ ביאור, אהו, זה ביאור כואב, כי אישה יפה, הילדים שלה יצאו יפים ואז יהיה לו קל לחתן אותם. אבל אם הוא ייקח אישה לא יפה, יצאו לו ילדים מכוערים ומי יתחתן איתם? לכן צריך לקחת אישה יפה. כותבת הגמרא במסכת נדרים, בנות ישראל, נזיר סמך וב, בנות ישראל יפות הנה, אלא עניות מנבלתם. קצת פדיקור, מניקור, והגמרא אומרת שבת חפאי, אישה יפה במעשים. היופי העיקרי זה המעשים. איך אמר שקר, אכן ואבל היופי, אישה יראת השם, היא תתעלל. זה העיקר העיקרים, שאז בן אדם זוכה, וזוכה לאישה יפה, שתאריך ימיו, לא רק ביופי גשמי, אלא ביופי של מעשים. והעיקר רבותיי, בזה אני מסיים, העיקר מידות. זה העיקר מידות. יש לי ספר מרכבות קודש, ושם כתבתי פרק שנקרא, מידות טובות, חיים טובים. אם יש לה מידות טובות, זה שווה את היופי, זה שווה את הממון, זה שווה את הכל, כי הכל יבוא, יהיה ברכה. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו, וישאלות לבנו לטובה, חיים טובים וארוכים, כל אשר תעשו תצליחו. רבי חננה מלך ישר אומר, הצעה קדוש ברוך הוא, זכה יוצרה לבחר אחרי מנהים תורה מצוות, שנמר עדינה חפץ למעצית, כה יגדיל תורה ויעדיר.
זה קדושה, קדושה.